שלום וברכה לכל הצופים היקרים וכל משתתפי השיעור פה במעלה אדומים. אין ספק שעם ישראל עבר טלטלה רצינית, מה שנקרא בלשון הרחוב, מה שנקרא זה בעיטה בבטן הרכה, לא פשוט, הבטן שכולנו מתהפכת עם מה שאנחנו שומעים, רואים. אבל צריך לדעת שנכנסנו למציאות שונה. מה זה מציאות שונה? בעצם כל התהליך הזה הקדוש ברוך הוא רוצה להכין אותנו למושג שנקרא על כיסאו לא יושב זר ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו. זאת אומרת, היה לנו תחושה לפעמים של כוחי ועוצם ידי, הצבא הכי חזק במזרח התיכון והמודיעין וכו' וכו' וכו', ופתאום רואים שגדר כזאת נפרצת בכזאת קלות ובמשך כמה שעות שום דבר לא קורה. אז פה אנחנו מבינים על מה שנקרא שיד הקדוש ברוך הוא בכל דבר ודבר. אין ספק שהקדוש ברוך הוא פה, ושאלה ששואלים איפה הקדוש ברוך הוא היה, הוא היה שם, ואין סיבה אחרת. אם השם לא ישמור עיר, שב, שקד, שומר. יכולים להיות הרבה שומרים, אבל אם בורא העולם מחליט לסמות את העיניים של השומרים, אז זה לא יעזור שום דבר, וזה מה שקרה. אבל צריך לדעת שאנחנו עם ישראל, עם הנצח, עם ישראל תמיד היה נרדף. אפילו גר שבא להתגייר, גוי שבא להתגייר, מה אומרים לו? תדע לך, לא כדאי לך להתגייר. עם ישראל נרדף, עם ישראל נסחפים, עם ישראל דבויים, כך בלשון ההלכה. עם ישראל אומה בין 70 זאבים. אז לכן צריך לדעת שההיסטוריה, מה שנקרא, מוכיחה שהרבה אומות נעלמו ועם ישראל חי וקיים. למה? כי יש לנו אבא גדול, אוהב מאוד, כמו שכתוב, בכל צרתם לא צר, הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו בכל רגע ורגע. ארוחיים הקדוש כותב, תדע לך שיהודי צריך לדעת שאין לך כל רגע ורגע שבו הקדוש ברוך הוא לא מתעסק בצרכים הפרטיים של כל בן אדם. איך ארוחיים הקדוש כותב? כל רגע הקדוש ברוך הוא דואג לכל אחד ואחת מאיתנו בכל דבר ודבר. זה האמונה בהשגחה הפרטית. וצריך לדעת שלפעמים זה כמו בן אדם שדופק על הדלת של החבר שלו. איך הוא יודע אם החבר נמצא בבית או לא? הוא מסתכל ככה בעינית, אם הוא רואה שחור, מה זה אומר? יש מישהו. אם הוא רואה לבן, זה אין אף אחד, נכון? אומרים רבותינו, זיכרונם לברכה, אותו דבר. אם אתה רואה שחור בחיים, תדע לך בורא עולם, מה שנקרא, מפקח עליך מקרוב מאוד. אם אתה רואה לבן, אז הכל פרוץ. אם אנחנו רואים את השחור שרואים עכשיו, אז צריך לדעת שיש בורא לבירה, ויש מנהיג לעולם, והקדוש ברוך הוא, מה שנקרא, עמוק בתוך הסיפור הזה. והקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. אם יש ילד שמתחיל מה שנקרא לזגזג, אז האבא מביא לו קצת כמה צ'פחות כדי להעיר אותו. מה, האבא אכזרי? אם יש ילד עכשיו, שהילד הזה צריך לעבור לו עליכם ניתוח. הוא ילד קטן, קרה לי כמה פעמים שצריך לבוא לבית חולים, התינוק, תינוקת, וצריכים לעבור איזה זריקה מסוימת או הרדמה מסוימת. אז מה, אתה עוזר לרופא לדקור את הילד? אז האבא, הבן מסתכל על האבא, אבא, למה אתה דוקר אותי? אתה עוזר לרופא? מה זה? אבל זה מה שיביא לך את החיים. אז למרות שזה כואב עכשיו, אבל זה מה שירפא אותך. רבותיי, אנחנו פה רואים דברים כואבים, דברים שלא מובנים, אבל צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא, מה שנקרא, זה חלק מהתהליך, הצירים האלה זה חלק מהתהליך של הגאולה, והקדוש ברוך הוא רוצה להעיר אותנו. אבל אנחנו צריכים לדעת, גם כי ילך, אומר דוד המלך בתהילים, גם כי ילך בגיא צל מוות, לא ירא רע. למה? כי אתה עמדי, בכל מקום השם איתנו. שבתך ומשענתך, המה ינחמוני. מה זה שבתך ומשענתך? שבת זה מקל, משענת זה משענת. אז גם במשענת בורא עולם איתנו, נכון? אבל גם במקל, גם בשבתך בורא עולם איתנו. וכמו אדם הולך ליער, ופתאום הוא שומע זאבים, אריות, נמרים, ברדלסים, מפחד, בוכה, מה הולך פה? פתאום קבל צ'פחה מאחורה, מסתובב, נבהל, מה הוא רואה את אבא שלו? אומר, זה אבא, זה בסדר. אם אנחנו נפנים ונבין שהקדוש ברוך הוא, כל רגע ורגע מהחיים שלנו איתנו, אז אדם ממילא לא יפחד ולא יראה משום דבר. זה דבר טבעי שאדם שומע זעקה ומפחד. זה דבר טבעי, זה בסדר, כולנו בני אדם סך הכל. אבל אחרי מה שנקרא, אחרי הבהלה הראשונית, אדם צריך להתעשת, לתפוס את עצמו בידיים ולבטוח בשם יתברך. ויש סגולה שאני אביא לכם אותה בהמשך השיעור בעזרת השם. יש לי את זה באוטו, אני אביא לכל אחד את הדף הזה. זה סגולה, רבותיי, סגולה קדומה מאוד של אין עוד מלבדו. שאם אדם משנן את הסגולה הזאת, יש סיפורים נפלאים על הסגולה הזאת, שאנשים, גם שהיו בהתקלויות עם מחבלים, עם מחשבים וזכרם, הם ראו ניסים ונפלאות, שאדם
מייחד את עצמו עם בורא עולם, שבעצם אדם מבין רק השם יתברך שולט בעולם. אתם יודעים, יש אמרה שאומרת, קודם שנבראו הנבראים, קודם בריאת העולם, הנה אנחנו פרשת בראשית, ונאצלו הנאצלים. מה זה נאצלו הנאצלים? כל אחד פה מאיתנו, כל בן אדם זה נאצל. הייתה מציאות מלאה באור אין סוף אחד פשוט. מה זה מציאות מלאה באור אין סוף אחד פשוט? של מי? של בורא עולם. לפני בריאת העולם מה היה? ורוח אלוקים מרחפת, נכון? אז כמו שאז אנחנו מבינים שהיה רק את האלוקים, רק את הקדוש ברוך הוא, לא היה אף אחד, גם עכשיו שאנחנו רואים חמאס, חיזבאללה, רואים דברים כאלה כביכול, זה לא הם. זה הכל רוח אלוקים מרחפת. הכל זה השם יתברך. ההוויה של הקדוש ברוך הוא נמצאת בכל מקום ומקום. וצריך לדעת, רבותיי, לא לתת לטיפשים האלה יותר מדי כוחות. לא לתת להם יותר... אני אסביר לכם משהו. אסור לפחד. יש מושג שנקרא ענף, ויש מושג שנקרא שורש. כל יהודי בחיים שלו צריך לחבר את כל הענפים לשורש. מה זה ענף? מה זה שורש? ענף זה אומר, אם למשל אדם קיבל דוח משוטר, אם למשל לא עליכם אדם עבר תאונת דרכים, כל מיני דברים שעוברים על האדם בפרנסה ובריאות, מה זה? זה ענף. מה זה השורש של כל הענפים? מה זה הענפים? מה זה השורש של הכל? זה יוד כבב כה. הכל זה השם יתברך. אם אדם מחבר את עצמו לשורש של כל הדברים האלה, רבותיי, אומר הקדוש ברוך הוא, הבנת שזה אני? אני איתך, אני משחרר אותך. זאת אומרת, מה הקדוש ברוך הוא רוצה שנעשה עכשיו? אני שואל אתכם. הקדוש ברוך הוא רוצה שנצעק אליו. הקדוש ברוך הוא רוצה שנבין שזה הוא. זאת אומרת, אם קיבלנו מכה חזקה וכואבת, ואנחנו לא מתעוררים חס וחלילה, ואומרים, זה ההוא, זה ההוא, זה הצבא לא שם לב, ההיא נרדמה בשמירה. זה טיפשות, זה להמשיך את הטיפשות. מה הקדוש ברוך הוא שביא את המכה הזאת, רוצה להראות לנו? שנצעק אליו, שנבין שזה הוא. בניי, אהוביי, חביביי, אני אוהב אתכם, אני רוצה את קרבתכם. רק לפעמים אתם מתבלבלים בדרך, יש שנאת אחים, יש פילוג, יש לשון הרע, יש דלתוריה בעם ישראל. יש הרבה דברים פחות טובים. הקדוש ברוך הוא רוצה שמה? שנצעק אליו. ברגע שנצעק לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, תראו, יעשה לנו ניסים ונפלאות. רבותיי, מה מצווה עלינו בשעה הלא פשוטה הזאת? אני אגיד לכם דברים פרקטיים. דבר ראשון, א', ב', א', אמונה, ב', ביטחון. זה דבר ראשון. מה זה ביטחון? בהשם יתברך. אמונה בקדוש ברוך הוא וביטחון בקדוש ברוך הוא. זה דבר אחד. ודבר שני, דבר שלישי, רבותיי, א', אחדות. צריך אחדות בעם, גם בתוך המשפחות. אנשים מסוכסכים, אנשים שרבו, חברים לא מדברים. אסור בשעת מלחמה, זה קטרוג גדול, לעשות מחלוקת בשעת מלחמה. זה קטרוג גדול. תקשיבו טוב מה כתוב בספרים הקדושים. אדם שעושה מלחמה עם השכנים, בשכונה, עם המשפחה, או בתוך עם ישראל, זה קטרוג גדול בזמן מלחמה. כל שכן שלא בשעת מלחמה זה גם כן. צריך אחדות, צריך לחבק אחד את השני, צריך לאהוב אחד את השני. אנחנו רואים עכשיו מזמים נפלאים בעם ישראל. כל אחד דואג לפה, דואג לשם. תליטות, ברוך השם, דיברו איתנו שנתרום תליטות, אוכל, מזון. ברוך השם, עם ישראל מתעורר את האחדות. ברגע שיש אחדות, בורא עולם אוהב את האחדות הזו בתוך עם ישראל. דבר רביעי, רבותיי, זה זכויות. צריך המון המון זכויות בעם ישראל. הרבה זכויות צריך. צריך לדעת, המלחמה שמתנהלת פה זה פירורים. המלחמה האמיתית, איפה היא מתנהלת? בשמיים. תמיד תדעו את הדבר הזה, כך כתוב בספרים הקדושים. אם יש מלחמה פה, יש מלחמה בשמיים. אם יש מלחמה, דוגמה, בין רוסיה לאוקראינה, כתוב בספרים שזה אומר שיש מלחמה בין שר, צבא בשמיים של שר של רוסיה, ויש שר של אוקראינה. מי שמנצח בשמיים, הוא מנצח פה. אותו דבר פה בעולם הזה. ברגע שיש מלחמה מול כתות כאלה ואחרות, כל מיני פלגים, לא ניכנס לשמות של הסטרא אחרא. צריך לדעת, רבותיי, אם עם ישראל פה מרבה זכויות, אם עם ישראל פה מתאחד, אז מה זה גורם? זה גורם שבשמיים זה נותן תנו עוז לאלוקים. הקדוש ברוך הוא כביכול צריך את הכוח שלנו. מה זה צריך את הכוח שלנו? הרי בורא עולם הוא כל יכול, מה צריך אותנו? התשובה היא, הוא צריך את החסדים שלנו, צריך את הרחמים שלנו. הוא צריך שנעורר על עצמנו מידת הרחמים. הוא צריך את כל האחדות בינינו, הקדוש ברוך הוא. ולכן אם אנחנו נגביר זכויות, זה נותן כוח לשר צבא של עם ישראל בשמיים, לנצח את כל האויבים שלנו. ולכן דווקא בזמן הזה צריך, רבותיי, תשובה. מה זה תשובה? לעזוב את כל השטויות, לעזוב את כל החרטות. מי שהיה קשה לו לשמור שבת, התחיל לשמור שבת. רבותיי, עגלה יצאה לדרך.
זה לא אני אומר. העגלה יצאה לדרך משלו, והנה זה עד עכשיו. ומה שקרה עכשיו, רבותיי, זה זעזע את כולם, ומזעזע עדיין. העגלה יצאה לדרך שבעזרת השם של הגאולה, אני אומר, זה כבר הצירים האחרונים. תכף יהיה לידה, זה ביאת משיח צדקנו. לא יודעים כמה זמן, אנחנו לא יודעים להן, אנחנו לא נביאים. אנחנו רואים שזה מתקדם ומתקדם. לא יודעים לאן זה הולך, בעזרת השם צריך גאולה ברחמים. אבל מה צריך, רבותיי? צריך אחדות בעם ישראל, כמו שאמרנו, וצריך את הנושא של התשובה. כל אחד בעזרת השם, אחד יקבל על עצמו ציצית תלית קטן, אחד יקבל ברכות לברך, אחד יקבל שבת קודש, שבת היא בקור הברכה. שמעתי שהיה מקרה של שתי מקומות שם בדרום שם, שהמחבלים ניסו להיכנס והשערים היו סגורים, כי הם קיבלו על עצמם משמור שבת, אז השערים היו סגורים. אז לא יכלו להיכנס. אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים, כן? אבל צריך לדעת, כל מה שאתה עושה פה בעולם הזה, אתה מוסיף זכויות פה לעם ישראל. כי העם ישראל, הוא נמצא בתוך ספינה אחת. אין דבר כזה שמאלני עם אני, זה לא קשור. אם הוא עושה עבירה, זה מחליש את כל עם ישראל. אם הוא עושה מצווה, זה מרים את כל עם ישראל. למה באתי עכשיו לשיעור תורה פה? יש כאלה אומרים, לא, זה מפחיד לבוא לפה עכשיו שעות כאלה, מה אתה מדבר? זה? לא, אני אומר, יש כאלה מוסרים נפש בדרום עכשיו, השם ישמור את כל חיילי צבא הגנה לישראל, ואת כל כוחות הביטחון, ובעזרת השם יחזרו לביתם. שערה לא תיפול מהם בעזרת השם. ואלה הרשעים האלה, חרבם תבוא בליבם וקשתותם תישברנה. ואנחנו צריכים הרבה זכויות בעם ישראל. תדעו לכם, כתוב בספרים הקדושים, זה רבי צדוק הכהן מלובלין כותב את זה. הוא אומר, משה רבנו, היה תוקע בחצוצרה באוהל מועד. למה הוא תוקע בחצוצרה? הוא אומר בשביל שתי דברים. דבר ראשון, כדי לקרוא לעם ישראל שיבואו לאוהל מועד, שילמד אותם תורה. למה? כי איש אחד בלב אחד. החצוצרה, מה היא מבשרת? ההזעקה, מה היא מבשרת? בואו תתאחדו. כמו החצוצרה שהיה באוהל מועד. בואו תתאחדו. בואו תתכנסו כולם ביחד. זה דבר ראשון. דבר שני, רבותיי, גם במלחמות, שהיה מלחמות, מה היה? היה חצוצרה. מה המטרה של החצוצרה? כי איש אחד בלב אחד. ברגע שעם ישראל, כאיש אחד בלב אחד, אנחנו מרבים זכויות להתגבר על האויבים. למה? כי מה האויבים אומרים? מה המן הרשע אמר? ישנו עם אחד מפוזר ומפורד. מה הוא התכוון בזה? בגלל שעם ישראל חלילה מפוזר ומפורד, אני יכול עליו. אבל ברגע שמה, מה אסתר אמרה הצדיקה? אסתר המלכה, מה אמרה? לך כנוס את כל היהודים, קטן וגדול, כנוס את כולם, וצומו, והתפללו. אל תאכלו בלב שלושה ימים, תעשו תענית. הכנוס הזה, מה זה עשה? סנגוריה בשמיים. ברגע שמתכנסים, זה החצוצרה. הבנתם? זה החצוצרה, רבותיי. לך כנוס, כשכולם מכונסים, אף אחד לא יכול על עם ישראל. וזה המטרה בדבר הזה, רבותיי. בעזרת השם, תדעו לכם, שכל מה שכל טיפת דם של יהודי שיצאה, רבותיי, זה כתוב בספרים הקדושים. הקדוש ברוך הוא ינקום. איזה נקמה הם יקבלו? איזה נקמה הם יקבלו? אין לנו מושג והבנה בכלל. והתשועה של עם ישראל, בעזרת השם, קרובה. וכמו שכתוב שבעזרת השם בגאולה הקרובה, כתוב קימץ אתך מארץ מצרים הראינו נפלאות. מה הכוונה קימץ אתך מארץ מצרים הראינו נפלאות? אומר הכוונה בזה שמה שהיה בגאולת מצרים, ביציאת מצרים היה גאולה. רבותיי, הניסים שאנחנו נזכה לראות, זה מה שנקרא מה שהיה שם, זה היה קטן לעומת הניסים שאנחנו נראה. וכל אלה שמתו על קידוש השם, אין ספק, הם נמצאים במקום הכי טוב שיש. הם נמצאים במדור הכי קרוב לקדוש ברוך הוא. במקום של כל מלאך ובריאה יכולים לשער, זה ודאי. אין ספק בכלל בדבר הזה. אבל אנחנו פה, רבותיי, צריכים בעזרת השם להתרומם, להרים את הראש, להתחזק בשם יתברך, לא לפחד מאף אחד. אתה יודע מה אתה צריך לפחד? רק מהקדוש ברוך הוא. אם אדם עשה עבירה, וזה צריך לפחד. משאר הדברים לא צריך לפחד משום דבר. בעזרת השם שנזכה לגאולה ברחמים, וכן יהי רצון ונאמר, אמן.